אתה רוצה לקנות אותי? תביא לי אוכל. אני אוהבת אוכל! כמי שהייתה אחת המתמודדות הבולטות בבית האח הגדול, קרין אליה סומנה כבר שם לקמפיין למותג האופנה גונג, המציע מגוון רחב של הטרנדים הכי חמים במחירים אטרקטיביים. פגשנו אותה שם לרעיון ראשון מאז שיצאה מהבית. קצת בדיוק בזמן, כאילו כל ההופעות חזרו, יש לך כבר תכנון לאיזה משהו שאת קבעת, איזה תוכנית, הופעה, משהו? הופעה של זהבה בן. בקיסריה. בקיסריה. אתם כאילו קבעתם כזה כל החבר'ה מהאח הגדול להגיע? קבענו כל החבר'ה מהאח הגדול, שורה ראשונה, מכובד. כולם כולם או שיש כמה אנשים שפחות זרמו? זה אני לא יודעת, אבל כרגע זה כולם כולם. כולם רוצים. הבנתי, אבל תראה, היו אנשים בבית שפחות הסתדרו אחד עם השני. סתם נגיד יהודה, יגיע איתכם? אני לא יודעת. אפילו לא דיברנו יותר מדי. וגל גברם. מהממת, פגשתי אותה לפני כמה ימים. השלמתן כבר? אנחנו מדברות, הכל בסדר. אנחנו נשב לדבר יותר מסודר, אחד על אחד כזה. הכל רגיל, באמת, אנחנו אוהבות אחת השנייה. אני גם חושבת שאנשים מאוד חוו אותך באופן שונה בצפייה שלך בבית, מאשר בתעודת זהות, כאילו פתאום יצאה קרין אחרת לגמרי, איך את מסבירה את זה? אני זוכרת שדבר הראשון שהראו את התעודת זהות ושהיא נגמרה, אז כל הבית אמרו, מה? זאת לא קרין שאני מכירה. אז יש לך הזדמנות לעשות תעודת זהות חדשה, עכשיו למצלמה שלנו של ישראל בידור, ולהציג את עצמך. אז היי לכולם, אני קרין אליה, בת 22, גרה מתל אביב במקור מקריית גת. אני דוגמנית, שחקנית, והיום פה אני מצטיימת לגונג. זוגיות? מה קורה שם? לא קורה כלום. יצאת מהבית בטח היו מלא הודעות בדיירקט. את רוצה להאמין לי שלא ראיתי, לא פתחתי עדיין, אני מנסה לענות כאילו על אהבה שאני מקבלת. יש אהבה מהקהל ויש אהבה מגברים. לא יודעת. מה את מחפשת בגבר חלומות? אני מאוד דומיננטית, אז חשוב שהוא יהיה גם דומיננטי. כן? כאילו את לא מפחדת מזה שהוא יגנוב לך כזאת ההצגה? לא. קצת כמו ג'וזי, לא? הוא גם בחור מאוד דומיננטי. אנחנו מסתדרים בסוף. את וג'וזי. אני וג'וזי מסתדרים בכללי. אז יש מצב שיהיה משהו. לא, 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 ג'וזי חבר באמת. בסדר, חברים, חברים, את יודעת. לא. במיוחד בשביל זה, הכנו לך חידון עם גברים מהביצה, ואת תגידי לי, הייתי יוצאת איתם או לא הייתי יוצאת איתם, מוכנה? אוי, יאללה, נו. יאללה. עדן חסון. חמוד, נסיך, עדן. אז ניצחנו את כן או לא? כן, למה לא? הוא נסיך. לשיר לך שירים. בטח. איזה שיר שלו את הכי אוהבת? בן זיני, אקסיות יפות. דומיננטי. לא. עומר אדם. לא. איתי לוי. כן, למה לא? האמת שבחור עם ערכים, את יודעת, אני חושבת שגם אני עשיתי לו פעם חידון והוא אמר שהוא היה יוצא איתך, את יודעת? כן. בר ברימר. ברוש, מי זה בר? לא הייתי 4 חודשים מחוץ לבית. מי זה בר? ג'וזי? לא. אין שום סיכוי, אחותי, כאילו מה? לא, כל כך רוצים כולם רוצים שניצא. למה? תסבירו לי למה. הבן אדם חתיך, חכם, מצחיק, דומיננטי, מוצלח. אני לא רואה איפה זה לא עובד, תגידי לי את. יו, כאילו יצאתי וכל כך כאילו... כולם רוצו שניצא ונהיה ביחד וזה. טוב, נוכחנו לגלות בבית שיש לך סטייל. איזה כיף, כן? זה עוד לפני שהכרת את גונג אפילו. נכון. נראה לי שבגלל זה בחרו בך כפרזנטורית. אני מאוד מאוד אוהבת, ולגונג זה בדיוק הסגנון שלי, הבייסיק, הפשוט, היפה, האיכותי, אז משתלב טוב. אז תיק אחד יקר או מלא בגדים במחירים נוחים? ברור שמלא בגדים במחיר נוח. כן, לא איזה תיק אחד כזה שעושה את ההופעה? לא. קיץ או חורף מבחינת בגדים? חד משמעית קיץ. חשוף או יותר צנוע? איך את מגדירה את הלוקים שלך? וואי, אני מה זה באמצע? אין לי בעיה עם חשוף, אין לי בעיה עם צנוע. אני באמת אוהבת גם וגם. אני לא מהחסידות שאומרות, אוי, אני לא מתלבשת חשוף. לא, אני אוהבת, זה כיף. ג'ינס וטישרט או שמלה ועקבים? ג'ינס וטישרט. אוקיי, אקססוריז, משקפי שמש או כובע? משקפי שמש. אין מכורה ממני למשקפי שמש. טוב, אז רגע, באמת נפגעת מדרור מכל מה שהוא אמר, זה היה מאוד מעליב. כן, נפגעתי באותו רגע, אבל גם אז אמרתי שאני אוהבת אותו. דיברתי על זה, שבסופו של דבר אני הגעתי באמת למקום שהגעתי ולגמר בזכות עצמי, כי אף אחד לא היה שם. לא יצאתי, לא קרה כלום, ושזה הכי חשוב לי.
אבל איך בכל זאת מצאת מקום בליבך לסלוח לו? עברנו הרבה, אני ודרור. באמת עברנו הרבה לפני, והיינו חברים מאוד טובים, ואני... יש לי נטייה לזכור את הדברים הכי טובים, את הדברים הטובים, ואני תמיד זוכרת אותם. אז כאילו יש מצב שאת והוא תהיו בסטים. הכל יכול להיות. בקיצור, לא כל כך. אי אפשר לדעת. בואי נדבר על זה שג'וזי הוריד לך עוקב בימים האחרונים. למה? העוקב הזה באינסטגרם לא עושה שום דבר. כי גם גל גברם הוריד עליך אז, כשהיא בדיוק יצאה מהבית והיא ראתה ככה את התוכניות. וואלה? לא יודעת. בקיצור, לא אכפת לך מי עוקב אחריך ומי לא. לא,